שלום שלום וערב טוב לכם, אי שרון. אי אורי, תאריך חגיגי. כן, כ"ט בנובמבר 1947, החלטה על סיום המנדט. מה לעשות, עוד לא הייתה טלוויזיה אז, כן? אין לנו מה להראות בעניין הזה. רק לציין את התאריך הזה. כן, אבל להגיד אפשר, בדיוק. הנה הנושאים שנעסוק בהם. משפחות הנהדרים של מלחמת יום כיפור דורשות תשובות. הן מקוות שראש הממשלה ושר הביטחון יספקו מענה לדרישות. הנה. הסערה סמוך לכנסת גדולה. המשפחות מפגינות ורק חברי כנסת בודדים אמיצים מספיק כדי להתייצב מולם. יושב ראש הכנסת מבטיח לעזור. איך ישנתם עד עכשיו? אני מקבל על עצמי לסדר פגישה בין משלחת שלכם ובין ראש הממשלה. הייתה זו ישיבה מן הקצרות שידעה הממשלה שעה ורבע בלבד. ראש הממשלה מנחם בגין מאושפז בהדסה. זאת לא סיבה לבטל את ישיבת הממשלה שמתקיימת בחדרו בבית החולים. אני קמה מאפר, אני שבה אל הכפר, כמו ילדה שחוזרת אל ביתה. בחנות ובאומץ לב מתייצבת הזמרת רבקה זוהר מול המצלמה. אני מכורה לסמים, היא אומרת, אני צריכה עזרה. החברים הקרובים מגיעים לתמוך. מצד אחד סיבה לחגיגה, זרם העלייה מברית המועצות רק הולך וגובר. מצד שני, ממש לא פשוט לקלוט אותם כאן. אומרים שהוא יהיה נשיא. מושל טקסס, ג'ורג' בוש הבן, מבקר בישראל. מבט לאחור, מיד מתחילים. משהו שאת כבר יודעת, שהסיפור על רבקה זוהר מרגש באופן מיוחד בהמשך התוכנית הזאת. באמת מרגש באופן מיוחד. עוד מעט, אבל נתחיל עם הסיפור הזה שהוא גם מרגש, אבל מאוד קשה. קשה לתאר את סערת הרגשות שנמצאים בה משפחות נעדרי מלחמת יום כיפור. הם רוצים לקבל מידע, רוצים לפגוש את ראש הממשלה ושר הביטחון ומתפרצים לכנסת. רק חברי כנסת בודדים יוצאים לדבר איתם, ביניהם יושב ראש הכנסת ישראל ישעיהו. שרי רז הייתה שם. ההפגנה התרכזה תחילה בשער הראשי של פני רחבת הכנסת. בני משפחות הנעדרים דרשו להיפגש עם ראש הממשלה ועם שר הביטחון כדי לקבל מפיהם הסברים על מצב יקיריהם ועל הטיפול בעניינם. המפגינים לא הורשו להיכנס לרחבת הכנסת, ולאחר שנודע להם שלא יוכלו להיפגש היום עם ראש הממשלה, פרצו את השער וחדרו פנימה. בשלב זה יצאו אל המפגינים חברי הכנסת מנחם בגין, חיים לנדאו, שמואל תמיר, אורי אבנרי ושלום כהן, כדי להקשיב לטענותיהם של בני המשפחות ולהרגיען. ברגע זה הגיעו לרחבת הכנסת שתי משפחות שהוזמנו להשתתף בטקס ההזכרה בהר הרצל. בבואם לשם לא מצאו כל ציון לקבר יקיריהם. המשפחות הנרגשות הסעירו את שאר המפגינים, ואלה פרצו עד דלתות משכן הכנסת וניפצו אותם. כמה משומרי הכנסת נפצעו, אולם למרות פציעתם, ניסו השומרים להרגיע את בני משפחות הנעדרים, ואף הגישו להם מים ועזרה ראשונה. אני רוצה שתדעו שאנחנו ואני שותף לכל הכאב שלכם. כל הטענות ששמענו היום ורשמנו אותם... למה לא ידעתם אני... את זה? טוב. אביא את כל הטענות האלה בפני כל המוסדות הנוגעים בדבר. החל מראש הממשלה, לשר הביטחון, הרמטכ"ל, והמוסדות של הביטחון. אבל כבר חודשיים לא הודיעו שום דבר. איך ישנתם עד עכשיו? שקט, שקט. אנחנו הבטחנו שלא יהיה שום... חודשיים לא הודיעו שום דבר. אני מקבל על עצמי לסדר פגישה בין משלחת שלכם ובין ראש הממשלה. בהקדם האפשרי כולם רגע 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 ניסיתי להשיג את שר הביטחון וקיבלתי ממנו ממרחק, והוא הודיע שהוא מוכן מחר לקבל בשמונה בבוקר משלחת שלכם. נוסף לזה תהיה פגישה, צריכה להיות פגישה עם מישהו מהאחראים במשרד הביטחון כדי לברר מקרה מקרה, כל אחד ואחד.
וואו, כן, משפחות נהדרים זה מושג שנמשך איתנו כל כך הרבה שנים, ופה יש מסה אדירה. זהו, כשאתה רואה את העוצמה הזאת ואתה חושב מה עובר על כל משפחה, באמת נחמץ הלב. ולא ברור גם מספר הנהדרים לאורך השנים, ולאורך השנים עוד גילו ומצאו נהדרים מלחמת יום כיפור, אני מניח שנעסוק בזה בהמשך התוכנית הזאת, אבל זה תמונות עצובות בכנסת, כן. ראש הממשלה מנחם בגין נזקק לטיפול בבית החולים הדסה. מזכר הבנות עם ארצות הברית צריך להיחתם, מדובר בעניין בהול. אין ברירה, מקיימים ישיבת ממשלה בחדר שמאושפז בו ראש הממשלה. אלימלך רם מדווח. נוף לא רגיל לקיום ישיבות ממשלה. השרים מגיעים בזה אחר זה אל חזית בית החולים הדסה שבעין כרם בבוקר חורפי כדי לדון בהסכם שאם יחתם יהיה בבחינת מאורע יוצא דופן ורב חשיבות, כפי שאומר ראש הממשלה, מבחינה צבאית, מדינית ופסיכולוגית. הייתה זו ישיבה מן הקצרות שידעה הממשלה שעה ורבע בלבד. על סדר היום נושא אחד ויחיד, נסיעתו של מר שרון לוושינגטון להשלמת המסע ומתן בעניין שיתוף הפעולה האסטרטגי בין ישראל לבין ארצות הברית. הישיבה היום קוצרה על פי הוראת הרופאים. כאן בחדר זה שבקומה השמינית של בית החולים התקיימה הישיבה כשראש הממשלה משתתף בה כשהוא שוכב במיטתו. לאחר דיון מוקדם בין שעה בהשתתפות מר בגין והשרים שרון, שמיר וארליך, הוצגה הטיוטה האמריקנית שתוקנה על ידי מחלקת המדינה הלילה והגיע הבוקר לירושלים. שרים וביניהם שר החינוך זבולון המר הביאו תרעומת על כי הם נדרשים להחליט לאחר עיון חפוז בטיוטה. מר המר אף תבע שהסתייגותו תירשם. שר האוצר יורם ארידור ביקש משרון להקפיד על הסעיף בדבר רכש ביטחוני מישראל. השרים שמיר ובורג הסתייגו משימת הדגש במסמך על הנושא הסובייטי. ראש הממשלה תמך בהתלהבות ביציאתו של שרון לחתימת המזכר. השגנו הרבה מתביעותינו, אמר, אך כמובן שיש כמה נושאים נוספים שעלינו לעמוד עליהם. והייתה גם תלונה של השרים בורג והמר על חילול השבת שבטיסת שר החוץ בחוזרו מוושינגטון, והבעת תקווה בצידה שהדבר לא ישנה. עם סיום הישיבה יצא שר הביטחון לנמל התעופה בדרכו לוושינגטון. שרים הביאו היום ביטחון שאריאל שרון אומנם יחתום על מזכר ההבנה לשיתוף אסטרטגי עם ארצות הברית בימים הקרובים. טוב, במבט לחור צריך לאחל בריאות לראש הממשלה בגין, נכון שמשפז. במבט לחור אנחנו יודעים שהוא עברי והכל בסדר. כן, כן. אוקיי. טוב, בכל מקרה זה מוסד, הדסה עין כרם, והם עשו שם שיפוץ גדול לפני כמה שנים, הכניסה כבר נראית אחרת. טוב, אנחנו ממשיכים לעניין אחר. זרם העולים מברית המועצות הולך וגדל. כל יום נשברים שיאים חדשים. הרבה עולים זה טוב, השאלה אם יש פתרונות דיור ותעסוקה בשבילם. ממש לפני דקות אחדות נחת מטוס נוסף עם עולים. כתבנו דן סממה ממתין להם סמוך למטוס. שלום דן. מטוס אל על נחת כאן לפני דקות אחדות, הוא הביא עמו עולים מבודפסט. נדמה שאין ספור מטוסים הגיעו היום לכאן, ומדברים על כך שעד לפני כניסת השבת יגיעו לכאן עוד 7 מטוסים, כלומר 1,350 עולים מברית המועצות. ובכן, 1,800 עולים ביום אחד, היום, זה C. 26,000 עולים בחודש נובמבר, C. זוהי אגב עלייה ב-5,000 עולים לעומת החודש שעבר. ובסך הכל 160,000 עולים עד עתה, השנה הזאת, מצפים לעוד 30,000 עולים בחודש דצמבר, בסך הכל 190,000 עולים בשנה אחת. יש מספר גורמים לגידול הזה בעלייה. שם בברית המועצות, כפי שדיווחנו במבט, רעב, קור ובעיקר תחושה של סכנה. עדיין לא בריחה, אומרים לנו, אבל יציאה מהירה של העם. בסוכנות עשו מאמץ מיוחד והצליחו להגדיל את מספר הטיסות המיוחדות מברית המועצות אל תחנות המעבר. ואולי עוד פרט אחד חשוב, 40% מן העולים מגיעים בכוחות עצמם, לא בטיסות, אל תחנות המעבר, בעיקר לפולין. וכאן בארץ הם מתפזרים, הם מתפזרים ברחבי המדינה, גם בפריפריות, במצפה רמון, בירוחם, בנצרת עילית ובכרמיאל. הם גרים 2, 3 ו-4 משפחות בדירה אחת. בסוכנות אומרים, הם הגיעו לכל מקום בארץ, הם משנים את פני המדינה. ומכאן, מנמל התעופה בן גוריון, אני מחזיר את השידור לאולפן מבט.
כן, כן, הנה חזרנו, איזה תמונות המרגשות של העולים. אז עוד יצאנו לשדר את ההגעה של העולים החדשים בשידור ישיר. טוב, זה היה באמת מרגש, גם הייתה כמות מאוד גדולה של עולים שהגיעו. תמונות חמודות כאלה, כן? כן, כן. בסדר. טוב, עכשיו חוזרים למלחמת יום כיפור, גם בתיאטרון מתמודדים עם הימים שאחרי המלחמה, מלחמת יום כיפור. איזה מן הצגות ראוי לעלות? האם מותר לעלות קומדיות? שורה תחתונה, תיאטרון במשבר, הקהל מגיע פחות. אורי גולדשטיין מספר. התפאורה ברחובות תל אביב עומדת כתמיד. יום של שמש באמצע החורף ושתי אמהות עם תינוק שאוכל בייגלה. פועל תיאטרון יוצא לדרך כדי לקבוע עובדה חדשה. הערב הצגת בכורה. לא בידור, הצגה. קומדיה עתיקה על רמאים ומרומים בלי היבטים אקטואליים. הדגש הקל בא אך ורק באותיות בגת קטן, אבל דגש חזק הוא לא יבוא באותיות הגרוניות אחריה. לפני אותיות קופה, כבר החיבור הופך את השירות. קשה מאוד להצחיק. הקהל נכנס אחרת לאולם. אתה מרגיש שישנה מועקה. אתה מרגיש שהקילומטר המערך אחד, רבלתות הממשלה וזרים כאלה, מונחים על הקהל. אתה בייחוד בהצגה שהיא קומדיה, אתה מוכרח לשבור את זה. עכשיו, אנחנו לא שונים לגמרי מהקהל, גם לנו ישנה אותה מועקה. באותם מטלים אנחנו קוראים, אנחנו ניזונים מאותם ידיעות, ולנו העבודה היא מכופלת בקשיים שלנו. אני אינני חושב שיש תיאטרון לשעת חירום. גם בשעת חירום התיאטרון צריך לשחק רפרטואר טוב על רמה אומנותית טובה. אני חושב שטעותי לחשוב שזהו הזמן לעבור רק לקומדיות או לתוכניות בידור קלות. שלום לך. שלום. יש כרטיסים לקליאופטרה ג'ונס? כן. בחד גדיה נוסח 73 מכה הקולנוע את התיאטרון והטלוויזיה שוחטת את הקולנוע. כך בעיתות שלום, קל וחומר בזמן מלחמה. הקהל קטן, יש בעיות כספיות, שחקנים רצים בין הצגות מיוחדות לחיילים והצגות בעיר, אבל ההצגה נמשכת. מקצצים הפקות, מורידים מחירי כרטיסים, אבל ההצגה נמשכת. עובדה, גבי ממשיכה להתאפר, גם בשביל 20 אנשים. כפי שאתם רואים, אין בין הצגה הזו ובין מה שמתרחש בארץ ולא כלום. אנשי התיאטרון מודעים לך. מרבים לדבר אתה על הרלוונטיות למצב. מחפשים הצגה שתשבור את הסימון הפוליטי של הציבור. קצת ניתן להציל דבר המיני אבי. כל כוונתינו טהורות היו. והתגמול לא יאחר לבוא. את יודעת שיש כאן שני בולגרים מתוך שלושת השחקנים? חזקיה ואלברט כהן ורודנסקי הגדול. הוא כמובן לא בולגרי, אבל זו הצגה. בשבילך זה גאווה גדולה. כן, הסתכלתי עליו, אבל הסתכלתי על אורך המודעות של הסרטים. מה זה קליאופטרה ג'ונס? אותי אתה שואל? לא הייתי פה בכלל. לא, כי היה שם נושא עובר בגשם, זה אני זוכר היה להיט גדול. אני לא הכתובת בעניין הזה, אבל אנחנו בכל זאת נשאר בעולם הבידור מזווית קצת אחרת, אבל קודם נצא להפסקה קצרה. מיד אחרי הזמרת רבקה זוהר מספרת בגילוי לב על ההתמכרות לסמים. אנחנו מיד חוזרים. הערב ובואו לאכול איתי. אפשר להוציא הודי מהודו? חג שמח. זה מגניב. הערבידה זה הרבה אוף לייף. עובד אז מסאז'. אבל האם אפשר להוציא הודי? עובד אז מסאז'. זה לא מסאז'. זה מסאז'. לא. זה מסאז'. מדעתו? זה סוג של מסאז'. זה מסאז'ים. אני לא מבין מה קורה פה. בואו לאכול איתי. תוכנית אוכל אחרת. מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. החיים זזים במהירות. כדי לעמוד בקצב, שני ההורים צריכים לעבוד יותר. אבל, מפני שהילדים שלכם יוצאים לחופשה בחנוכה ואתם לא, זה נעשה טיפה בעייתי. השנה, גם החגים משתדרגים, והילדים שלכם יוכלו להישאר במסגרות עוד 10 ימים. בית הספר של החגים, 5 ימים בחנוכה ו5 ימים לפני פסח. כשהקטנים שלכם נשארים בבתי הספר ובגנים, הם נהנים מתוכנית חינוכית, איכותית ומעשירה. הכל מסובסד, ואתם יכולים להיות רגועים. ההרשמה בעיצומה, פרטים באתר משרד החינוך. המשרד לביטחון הפנים מציג 105, המטה הלאומי להגנה על ילדים ברשת. לסיוע חייגו 105. בימים קשים
הערב בעד כאן. מה זה השקט הזה? מירי רגב גמרה לבכות על חוק הנאמנות בתרבות? אנחנו נרגיע גם את השרה וגם את התרבות, וגם נספר לכם דברים שלא ידעתם על חברתנו החדשה, צ'אד. ונגלה לכם מגאון. עד כאן הערב. חלאס, נו. מחר בסוכן תרבות ראיון בלעדי עם הסופר אשכול נבו, המנצח הבאר שבעי שכובש את אירופה, ולוסי דובינצ'יק, בריאה ושלמה. מחר, 6:30, נתראה. סרטו של ברק הימן. בכל זאת באתי מבית דתי. חושף את החיים האמיתיים של היוטיוברים הכי מסתכלים בישראל. שאבא שנפטר, קיבלתי ממתנה את המוזיקה שלי. The real world came up to me, and YouTube is the only way that I could face it. אפלוט, סרטו של ברק הימן, ראשון אחרי חדשות הערב. טיפלה מטייל בדרום אמריקה. כובר לך שוליים, מומלץ בהחלט. אתה הולך לפגר. בקרוב, מסע חדש מתחיל. טיול אחרי צבא, עונה חדשה, בקרוב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו עכשיו באמת לסיפור הזה שהוא מרתק. היא הייתה להיט ענק אחרי מה ורך לו וחושת האקליפטוס. לא היה איש שלא הכיר אותה, אבל בסי היא עזבה. עכשיו רבקה זוהר חוזרת לארץ לאולפן ההקלטות, מדברת בכנות עם רמי גוברניק על הקשיים, הסמים, הימים השחורים והרגשות האפלים. כשצולם הסרט הזה, קצת אחרי ששת הימים, היא הייתה בהתחלה. כשעזבה את הארץ ב-1972, כבר היו אחדים מהשירים שלה משהו מרוח התקופה. והיה ערב שירי אלתרמן, וההצגה עיר מלדוס, וזכיות בפסטיבלים. ויד מעודנת ולב מרתת, ומה אברך לך עוד? ואז יום אחד היא עזבה, אחרי בעלה לניו יורק. ושם השתבש לה משהו. הדרך אולי... וחיי הניסויים שבשבילם עזבה כאן את הכל. וחברים שחזרו משם סיפרו שהיא הלכה לאיבוד. כל שנה הלכה מעט צמחה ממני, עד שאיבדתי את עצמי. אז התחלתי להשתמש באמצעים מלאכותיים, איך כאילו לשמור על המרכז שלי, על הרוח שלי. אבל מה שזה עשה, זה פשוט עוד יותר הרס אותי. וזה הגיע למצב שלא יכול לחיות בלי זה. ואז אתה עושה... הכל בשביל לקנות את האמצעים האלה. כבר שנים לא דיברה עם אנשים על מה שעבר עליה. היה לי אפילו מין פחד בהתחלה לרדת למכולת, לקום לעשות ארוחת בוקר. אני כזה, נחלתי לתוך ייאוש, אומר, אין לי חשוב לעשות שום דבר. ואחר כך אתה שונא את עצמך ואתה שונא את העולם כולו. והייתי בכל כך ייאוש, אין לזה מילים, כי זה מצב שאתה כל כך חסר אונים. רבקה לא חשבה שמישהו יכיר אותה אחרי יותר מ-12 שנה. אחדים מזהים אותה וניגשים, אחרים נזכרים בפנים ולא יודעים מהיכן. גם בהצגה שבעה את שנים אחדות אחרי שבאה לניו יורק, נפרדה רבקה מבעלה ונשארה לבדה לגמרי, ללא בית ובלא תמה, ביתה. בתקופה הזו החלה להשתמש בסמים קשים, כמעט 5 שנים. לא יכולתי לשלם יותר שכר דירה, אני צריכה לעבור דירה. למקום עלוב, שחיים בו מאוד לא נעימי, אבל אתה לא רואה את זה, כי אתה יש לך כסף ואתה שם. אבל אחר כך גם זה נגמר, אז אתה מוכרת כמו שכל מה שיש לך. או אז נמכור את הרדיו, ואתה אומר, מרדיו, זה לא, מה אכפת לי רדיו? אחר כך הטלוויזיה הולכת. ואתה מגיע עד לפריטים הכי עם בגדים. את כל השמלות שלי מכרתי, שיהיה 10 דולר ואין לי. זה יודע, פעם אחרי הייתי חושבת על השיר ועולה לבמה, אז הייתי בתוך השיר. הייתי בחורשת הקליפוים, שרתי על רבי עקיבא, ראיתי את רבי עקיבא, הייתי בתוך השיר. ואיבדתי את הערך הזה. אני מבין, איבדתי איך להיות ככה.
ואמרת, אני לא עולה, והיה לי פחד גם. זה לא נכון, זה לא נינוח, אז זה השלי יותר איתי. שנים עברו מאז נכנסה לאולפן הקלטות, ואחדים ינסו בוודאי להשוות את צליל קולה לעוצמת סיפור חייה. הדרך היורדת מן הכפר, בין עצי האלונים והאילה, נשארו עוד בוודאי צעדיי בעקבותיי, ואימי עוד קוראת לי בקולה. נשארו עוד בוודאי צעדיי בעקבותיי, ואימי עוד קוראת לי בקולה. הרי שירים שלך הפכו לסמל, ובטח ידעת את זה. אתה יודע שאתה יודע ואתה לא מאמין. בתקופה שהייתי רדומה, שכל החושים פשוט מתו, אז אתה אפילו לא חושב על זה. ואם היו אומרים לי, כן הייתי שמעת, היא הייתה פעם זמרת גדולה, וזה קצת רחמים והכל. ולא חשבתי שזה הפך לסמל. בתקופה החצי שנה האחרונה התחיל לבוא קהל ישראלי למועדון שאני עובדת בו בניו יורק, וזה היה בא בן אדם מבוגר, היה בן 70, והוא עושה לי מרחוק, שלום, ואני ככה מנסה, ואני לא נעים לי, כי אני לא זוכרת אותו. אמרתי, אוי, איך אני לא זוכרת? אז הוא מתקרב בה, וככה תופיח לי על הלכי, ואומר לי, זה לא חשוב, את שייכת לכל משפחה בארץ. אבל תשאיר לי על כפיו יביא. זה פעם ראשונה, כל כך התרגשתי, חזר בי האמון. שתים עשרה שנים לא ראתה את האנשים האלה. אומנים, זמרים, שבילו לידה יממות וחודשים בלהקת חיל הים או בתל אביב אחרי הצבא. אחדים התחרו בה בפסטיגל. הערב הם שומעים מפיה מה שקראו עד עתה בעיתונים. אבל כשאתה בתוך המצב, אתה לא חושב לרגע שתהיה יותר טוב, שיהיה אור בקצה. אתה מאמין של זה. בעצות כללית אבל מאחרים. כן, זה ייאוש טוטל. לא ילדה, לא משפחה, לא מדינה. כלום לא נותן לך עידוד להגיד, או יהיה בסדר. לפעמים נדמה לה, כך היא אומרת, שההחלמה שלה היא נס. כשפגשה אותה הרופאה הישראלית-אמריקאית נעמי נקאו במועדון שבו שרה, ראתה בן אדם חולה על סף המוות. אוי, אתה יודע, אני ראיתי את הפנים שלה משנכנסת. והיא פעם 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 נותנת את הכרטיס שלה, שאלת אותה, תגידי, מה, את אחות? וזרקתי אותו, איך אתה אומר, מה פתאום, מה רוצים להגיד, להפסיק לקחת הירואין? ויום אחד היא באה לפינג'אד, היום ראשון, והיא אומרת, את מרגישה לא טוב, את צהובה. אז אמרתי לה, זה הצבע שלי. אז היא אומרת לי, גם בעין? ואני גרה בבית מלון, שאין מראות שם, מי יסתכל, מה אכפת לך? רק שמים את השמיכה, רצים לעבוד. ומצאו שיש לי צהבת כרונית שאכלה את הכבד, כי אני לא ידעתי. אתה חולה, אבל אתה לא יודע, אתה כל הזמן יש לך את הסם, את נמלא לך שאתה בריא. ואז היא אמרה לי, אני לא יודעת אם את תחי, יש לך 5% כבד נשאר לך. ואז אתה פתאום, אתה כל כך רוצה לחיות. אתה אומר, ואז אתה אומר, יש לי... בדרך כלל כל בן אדם במצב כזה אומר, אם אני אצא מזה, אני יותר לא אדע בסמים. אם תאמר לא לחזור, לא אחזור, אך דבר אחד אל תשאר, אל תאמר לי אותך לשכח, כי את זאת אהובי לא אוכל, בשביל זה לא יהיה לי כוח. איך את חושבת שקבלו אותך פה? כבר הפסקה גדולה, זה 12 שנה. מה את רוצה? לא יודעת, אני מקווה. זהו, אני צריכה את הזיהוי מחדש, וזה אתגר בשבילי. אני רוצה לראות אם עוד רוצים לשמוע אותי. בטח שרוצים. רוצים, רוצים גם רוצים. טוב, מאוד מרגש, הפתיחות שלה, בצורה שהיא דיברה. צריך לומר שהיא איתנו ושרה ומצליחה ומופיעה, רבקה זוהר.
וזהו, יפה לראות את החברים שבאו שם, ארצי, לקח חיל הים, כן? כן. טוב, הנה הנושא הבא. אבא שלו היה נשיא, הוא כנראה בדרך לשם, ג'ורג' בוש הבן, מושל טקסס, מגיע לבקר, כולם מרגישים שפגישה איתו היא פגישה עם הנשיא הבא. אורן נהרי על המושל שצופים לו עתיד מזהיר, הנה. כמעט בהכבה הגיעו לארץ ארבעת מושלי המדינות האמריקנים, אבל כל תשומת הלב מרוכזת באחד, ג'ורג' בוש, הבן. האיש שרבים מצפים שיעביר את משפחתו מאוסטין, טקסס, לפנסילבניה 1600 וושינגטון, לאחר הבחירות הקרובות. אולי, אבל המפלגה הרפובליקנית כבר החליטה עבורו. הם צריכים מועמד מושך, רגיש, בעל הומור ושמוכר. And I want to say something to the newly elected governor of Florida. Good going, brother. בוש ייפגש מחר עם נתניהו, ברק, פרס, מרדכי ועוד ועוד. וכאשר ייפגש קלינטון בוושינגטון עם ערפאת, יסייר בוש באלפי מנשה וכוכב השחר. I really have no comment on anything happening in American politics. I'm here to learn. Israel is a great friend of the United States. I'm here to learn more, not only about Israel, but about the history of my own religion. May I introduce to you the next governor of Florida, Jeb Bush. בוש נוצרי מאמין, בין הנשיא ששלח חיילים אמריקנים להילחם בסדאם, אחיו של מושל פלורידה, בוודאי מופיע בשיקולי ממשלת ישראל במסגרת יחסיה הסמוכים עם וושינגטון. שם מכין את עצמו סגן הנשיא אל גור למאבק נגד תופעה נדירה יחסית כיום, רפובליקני עם קריזמה. אני עושה ככה בכדור, אתה הולך ואני יכולה להגיד לך, הוא יהיה נשיא. היה שווה להשקיע בו. כן, לגמרי. טוב, תופעה בכדורסל הישראלי, מועדון קטן ממרכז ספורט דתי הופך למעצמה בליגה הישראלית. טוב, יש כמובן חיזוק בחמישייה, לא תמצאו חופשי כיפות, אבל בכל זאת שווה לראות אותה. מיכאל לב טוב על אליצור נתניה. במשך שנים נרשמה נתניה בזיכרון של התקשורת הישראלית כעיר של מלונות וקיץ, כעיר של יעלומים, ובעיקר כעיר של כדורגל. בשנה האחרונה נוסף לעיר נונצדיק חדש, אליצור נתניה, כדורסל. אליצור נתניה הפכה לאחר סיום מחזור המשחקים הראשון של ליגת הכדורסל להפתעת העונה. הקבוצה שניצחה כבר פעמיים את הפועל תל אביב מדורגת במקום השני בטבלה, כאשר מעליה רק מכבי תל אביב. הישג זה בולט במיוחד אם לוקחים בחשבון שזאת השנה הראשונה של אליצור נתניה בליגה הלאומית. אני קראתי לאליצור נתניה להקה, ולא במקרה זה הגדרה לדעתי די מנומקת. אליצור נתניה לדעתי נע בין קוריוז לבין תופעה בכדורסל הישראלי. לפי שעה, כיוון שאין לנו רצף מספיק של משחקים ושל זמן, היא יותר קרובה לקוריוז מאשר לתופעה. לא מאמין שלפני 10 שנים האמין מישהו שאי פעם ישחקו עם כדור גדול בנתניה. הוא היה תמיד במידות של כדורגל. ופתאום באה קבוצת אליצור, ואיך אתה אומר, גנבה את ההצגה. ניל גילמן הוא קודם כל איש עסקים. באנגליה הוא עסק בייצור תעשייתי של תכשיטים. כאשר עלה לארץ הוא הפך לקבלן, קנה 4 בוטיקים והשקיע בבתי חרושת לבגדים. אתה משקיע באליצור נתניה כסף? מינימום, מעט מאוד. מינימום של כסף. ולא כדי, זה לא סומך לי. אז מה אתה משקיע באליצור נתניה? אני משקיע זמן שלי והמוח שלי. כאשר באולם של אליצור השחקנים ממשיכים להתאמן לקראת המשחק הקרוב נגד המכבים של תל אביב, יוצאים למדרחוב מתפללי בית הכנסת המרכזי של נתניה בשירה ובריקודים עם 2 ספרי תורה חדשים שכתיבתם מסתיימה בימים אלה. הם כבר לא, נכון? כן, כן, זה התפרק העניין הזה. אני שידרתי כמה פעמים את הקבוצה הזאת, נכבדה, שובבה, אפילו הייתה מצליחה, מה לעשות, זה נגמר, כן? זהו. טוב, ביום ראשון, במבט לאחור, על רצח שזעזע את המדינה, שוב אלימות נגד נשים. הרצח של השחקנית הדוגמנית ענת אלימלך. הנה קטע מהכתבה שנשדר ביום ראשון. ליד גופתה של ענת נמצא אקדח בקוטר 0.45, הנחשב לאקדח רב עוצמה.
האקדח היה בבעלותו של דוד דפוטה, אך בגופתו של דוד נמצאו שתי כניסות של כדורים, ובגופתה של ענת אלי מלך כדור אחד בלבד. שני כדורים בדוד וכדור אחד בענת. על פי המסורת של חקירות רצח רבות, זהו נתון בעל משמעות רבה. מצד שני, על פי עדויות שונות, היה זה דוד שלא היה מוכן לוותר על קשריו עם ענת. הדוגמנית הירושלמית, שהפכה לכוכבת בקנה מידה ארצי, עמדה להנחות את הפסטיגל הקרוב עם עודד מנשה. בשל פרסומים שונים, השם עודד מנשה עורר באחרונה תגובות שליליות אצל דוד. חצוב לראות שהאלימות הזאת קיימת כל כך הרבה זמן והיא לא נפסקת. זה כאילו היום. לגמרי. כן. טוב, אנחנו נחזור לזה כמובן ביום ראשון, ניפרד מכם חברים, נהיה פה מחר בשישי בחמש, וביום ראשון במבט לאחור, להתראות.